שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולנו יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו רואים בפרשה שלח לך אנשים, ראינו אתמול את השאלה של רבנו האור חיים הקדוש, מדוע כתוב שלח לך? אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור חיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. אנחנו רואים שהתורה כאן קורא להם בלשון חשיבות. כתוב שלח לך אנשים, ואנשים זה חשובים. אז אם ככה יגיד מישהו, תשמע, המרגלים היו כן צדיקים, הם לא היו לא טובים. מצד שני אני רואה שהמרגלים היה צטם הייתה, היו רשעים, אז תחליט, מה הם היו? אומר רבנו האור חיים הקדוש, לכן התורה כותבת שלח לך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שלח לך, ברגע שהם לידך, הם צדיקים. הם רק עוזבים אותך כבר הצטם רע. חכמנו זיכרונם לברכה לומדים מהפסוק שכתוב וילכו ויבואו, כמו שהם באו חזרה הייתה הצטם הייתה הצטם לא טובה, אותו הדבר שהם הלכו כבר הצטם הייתה לא טובה. מקיש שליחתם לביאתם. ומזה באמת למד משה רבנו להתפלל על יהושע, כי ברגע שהם עזבו אותו כבר היה משה רבנו שליחתם לרעה. ולכן משה רבנו התפלל לישוע, תשאלו מאיפה פתאום הוא התחיל להתפלל לישוע? מה פתאום הוא חשד בהם? אלא כתוב שישר שהם עזבו אותו כבר הצטם הייתה לרע. אומר רבנו האור חיים הקדוש, ולכן נבין מה שכתוב במדרש, כתוב, אבל מרגלים ששלח משה רשעים היו. מאיפה חזר למדים שמשה רבנו שלח מרגלים רשעים? אלא התשובה היא שהם עמדו לפני משה באמת הצדיקים, אבל ברגע שהוא שלח אותם הם רק עזבו אותו, הם היו רשעים. מאיפה לומדים את זה? מהמילים שלח לך. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, כל הזמן שהם אצלך, לך, אצלך הם צדיקים. אבל אחר כך, כמו שלומדים חז"ל, הם כבר הצטם הייתה לרעה, גם בהלוך כבר הצטם, לא רק בחזור, אלא גם בהלוך. ולכן, באמת, משה רבנו התפלל על יהושע. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.